בוקר טוב, שלום לכולן ולכולם, איזה כיף לראות אתכם, לפתוח אתכם את הבוקר. אני מזמינה את כל מי שהצטרפו אלינו בלי וידאו לפתוח את הוידאו, כי אחרת אני לא יכולה לראות אתכם, אז אני לא יודעת מי נמצא כאן, אז אני ממש אשמח לראות אתכם. והיום אני יודעת שאתם בטח כבר ראיתם, אנחנו נלמד שיר בשפת סימנים, שיר שהוא מיוחד לערב, מיוחד לפסח, אנחנו שרים אותו בליל הסדר עם כל המשפחה. שיר שיש בו הרבה מספרים. אתם יכולים לנחש אולי איזה שיר זה? אם אתם יודעים איזה שיר, תהנהנו, שאני אראה אתכם מהנהנים. הנה, אני רואה שאתם כבר מזהים איזה שיר. אז קוראים לשיר הזה, אחד מי יודע. ואנחנו היום נלמד אותו בשפת סימנים. אז לפני זה אני רק אציג את עצמי, קוראים לי יהלה, ואני מרכב של הווקה שבת בבית אביחי. ואני רוצה ללמד אתכם היום שיר מיוחד לפסח, במסגרת פעילות של מפגשים שקורית אצלכם בבית. ובפעילות הזאת אנחנו למדנו כמה שירים לשבת, ושירים לפסח, ופיוטים, וגם את השיר הזה בשפת סימנים. אנחנו משלבים את הפעילות של השירה ושל שפת סימנים ביחד. אז כדי שאנחנו נוכל להתחיל, אני אחכה אולי רק עוד רגע שאני רואה שעוד כמה מדליקים את הוידאו, וזה מצוין. אז נחכה עוד קצת. אני רואה איזה כיף, איזה כיף שאתם פותחים. אני רואה את אלמה שפתחה וידאו. מעולה. יופי. אז היום אני לא אשמע אתכם, אבל אני אראה אתכם שזה כמו לשמוע בשפת סימנים, נכון? אם אתם מסמנים יחד איתי, אז קודם כל אני יודעת שאתם מצטרפים אליי ומשתתפים, וגם אני יכולה לראות אם אתם עושים את זה נכון. כמו שלומדים שיר, ואז כשלומדים את השיר הזה אז שומעים את השיר, פה אנחנו רואים את הסימנים, רואים את הקולות. אז אנחנו נתחיל. ההתחלה שלנו היא ממש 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 פשוטה. אחד, תעשו כולם אחד שאני אראה מול המצלמה. מעולה. את אותה תנועה, את אותה תבנית, אני עכשיו מורידה למטה, מי, מצוין, מי יודע. יופי. אחד, מי יודע. בעצם השתמשנו באותה תבנית. אנחנו עם האצבע, אצבע אחת, ואנחנו עושים שלושה סימנים. אחד, מי יודע. אני ממשיכה. אחד, אני, עדיין אותה תבנית, אותה אצבע, אבל היא מופנית אליי, יודע. אחד, מי יודע. אחד, אני יודע. יופי, כל הכבוד. אתם יודעים שזה מחיאות כפיים בשפת סימנים? וככה אתם יכולים לראות שאני מוחאת לכם כפיים. אז מה זה אחד? אלוהינו. אנחנו מצביעים כלפי מעלה, ואז אנחנו עוברים לצורה הזו, אתם רואים את הצורה הזו? אתם רואים את הצורה הזו? מצוין. כמו שאני אומרת, בסדר? לוקחת את הצורה הזו, ואני משתמשת בה בעיגול גדול, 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 כי אני רוצה לכלול את כולם. את כל השולחן של הסדר. ואת מי שאולי לא נמצאים בשולחן של הסדר, אבל הם בעצם נמצאים איתנו בזיכרונות שלנו ובסיפורים שלנו. אלוהינו. עם סיבוב גדול, אנחנו חוזרים הרבה, אלוהינו, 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 נכון? שבשמיים ובארץ. בשמיים אנחנו מסתכלים למעלה, אנחנו רואים כאילו את השמיים מעלינו, וארץ למטה. בואו נעשה שוב שבשמיים ובארץ. למעלה, מעולה, ובארץ למטה. יופי. מצוין, מצוין. מצוין.
אז בואו נעשה אותו מההתחלה. אחד, מי יודע? אחד, אני יודע. אחד, אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. מעולה. אנחנו ממשיכים. שניים. זה קל, המספרים יהיו מאוד קלים. אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר. אחרי שנעבור את עשר אולי יהיה טיפה יותר קשה, אבל עד עשר המספרים מאוד מאוד פשוטים. אז סופרים שניים. שניים, אנחנו כבר יודעים. מי יודע? שניים, אני יודע. שני, מה? אני רואה שיש לנו פה גם נציגים שכבר היו כמו מעיין, ומסמנים לנו את לוחות הברית. שני לוחות הברית. אתם כאילו מדמיינים, נכון שיש לנו שני לוחות? אנחנו מציירים אותם באוויר. שני לוחות הברית. ואז כמובן אנחנו חוזרים. אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. יופי. ממשיכים. שלושה, מי יודע? שלושה, אני יודע. שלושה מה? תגידו לי מה שלושה, שאני אראה את השפתיים שלכם. נכון, שלושה אבות, מהמצח ועד הסנטר, אבות. עם אותה אצבע שהשתמשנו בה להמון המון סימנים עד עכשיו, תחשבו שיש לנו בעצם שתי ידיים, נכון? עשר אצבעות, להשתמש בהם לכל כל המילים וכל הסימנים. אז כמו שיש לנו בעברית 22 אותיות, פה יש לנו עשר אצבעות. ואיתם אנחנו מאיתים את כל הסימנים. אז יש לנו את התבנית הזאת להרבה מאוד סימנים. הייתה לאחד, למי, ליודע, לאני, לאלוהינו, נכון? היה לנו אותה הרבה פעמים, ועכשיו יש לנו אותה גם, היה לנו אותה גם בלוחות הברית, ציירנו איתה, ועכשיו יש לנו אותה לאבות, מהמצח לסנטר. ואני כבר אגלה לכם שאימהות גם יהיה עם האצבע הזו, אוקיי? אז אנחנו עושים שלושה אבות. שלושה אבות. עוד פעם. שלושה אבות. מצוין, כל הכבוד. בואו נלך רגע לארבע אמהות. ארבע, שימו לב, היינו מהמצח לסנטר, ואמהות זה מאוזן לאוזן. מלחי ללחי. ארבע אמהות. מעולה, איזה יופי. אז יש לנו שלושה אבות וארבע אמהות. ואני ממשיכה. חמישה, מה יש לנו בחמישה? חמישה, מה תצעקו? אני רואה אתכם צועקים. חומשי תורה, מצוין. אני רואה שאצל רוני המלכה כולם יודעים. חמישה, איך נראה את התורה שלנו? יש לנו הרבה הרבה ספרים, אבל יש לנו ספר תורה. שהוא ספר מיוחד, שמה שמיוחד בו זה שאנחנו לא פותחים אותו ככה, נכון? איך אנחנו פותחים את הספר תורה שלנו? אנחנו גוללים אותו. אז כשאנחנו מדברים על חמישה חומשי תורה, אנחנו גוללים. חמישה חומשי תורה. בואו נראה אתכם עושים את זה. חמישה חומשי תורה. מצוין. איזה יופי. בבית של סימונה אני רואה שעושים מעולה. חמישה חומשי תורה. אז בואו נעשה מחמש ואנחנו נחזור לאחד, בסדר? אנחנו נראה למטה. חמישה, מי יודע? חמישה, אני יודע. חמישה חומשי תורה. ארבע אמהות, שלושה אבות. שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 אלוהינו,
שבשמיים ובארץ. מצוין, כל הכבוד. אנחנו ממשיכים, אנחנו עולים. שישה, מה יש לנו בשישה? שישה סדרי משנה, נכון? אז שישה סדרי משנה. שישה סדרי משנה. אנחנו מדמיינים את ששת הסדרים מונחים על המדף, ואנחנו פותחים אחד מהם. שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע, מצוין, שלושה, יופי, שני, מעולה, אחד, אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. מצוין. אנחנו ממשיכים. שבעה ימי שבתה. מה זה אומר ימי שבתה? מה המשמעות של זה? זה הימים שיש לנו לאורך השבוע, נכון? יש לנו שבעה ימים בשבוע. אז שבעה ימי, אנחנו חזרנו לאותה תבנית של האצבע, אבל אנחנו עם שני ידיים, אנחנו מדמיינים יום שהוא עובר מהבוקר לערב. אנחנו כאילו זזים עם השמש. השמש עולה ויורדת. ימי שבתה. שבתה, האצבע מתחבט, רואים שהיא סגורה, ואז היא יוצאת ומסמנת לנו את השבוע. אז שבעה ימי שבתה. שוב, שבעה, מעולה, ימי, יופי, שבתה. איזה מצוינות אתן אצל אדל, משהו משהו. שבעה ימי שבתה. יופי. שמונה מה? גם זה ימים, אנחנו כבר יודעים לסמן ימי. שמונה ימי מה? מילה. שמונה ימי מילה. תשעה, לפני ימי מילה יש לנו עוד משהו. תשעה ירחי לידה. איך אנחנו נראים כשיש לנו ירחי לידה? זה לפני הלידה, לא הלידה עצמה. אלא התקופה שלפני, נכון, רוני המלכה, יש לנו ירחי לידה, יש לנו הריון, תשעה חודשים, תשעה ירחי לידה, מעולה, אני הייתי יכולה אפילו להאמין שאתם כולכם בהריון, אפילו שאתם נורא נורא קטנים, תשעה ירחי לידה, מצוין. אז בואו אנחנו נעשה עכשיו מתשעה ואנחנו נחזור לאחד. תשעה, מי יודע, תשעה, אני יודע, תשעה ירחי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתה, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבעה אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. מצוין. נראה לי שצריך לחזק, לחזק קצת את החדשים. בסדר? אז היה לנו תשעה ירחי לידה, נכון? תעשו יחד איתי, תשעה ירחי לידה, מצוין, שמונה ימי מילה, מעולה, איזה יופי אצל יאב, אתם עושים כל כך יפה, שבעה ימי שבתה, שבעה ימי שבתה, יופי, איילה. שישה סדרי משנה.
שישה סדרי משנה, וכמובן, מחמישה חומשי תורה אנחנו כבר מכירים ממש טוב. אוקיי, אנחנו ממשיכים. היינו בתשע, תשעה. עכשיו אנחנו בעשרה. מי יודע מה זה עשרה? מה יש לנו? עשרת ה... עשרת הדיברות, נכון. יש לנו עשרה דיבריה. עשרה דיבריה. ונעשה יחד עשרה דיבריה. אתם רואים שחזרנו לאצבע? מעולה. יופי. אוקיי. ואז יש לנו את 11. זה סימן חדש. אנחנו, אין לנו 11 אצבעות, נכון? אנחנו לא יכולים לספור עם הלשון את 11. אז אנחנו מדמיינים שיש לנו את העשירייה באגרוף שלנו, ואנחנו מוסיפים לעשירייה הזאת 1. יש לנו את העשירייה, ומוסיפים אליה 1. זה 11. מעולה, 11. האגרוף לא חייב להישאר לידינו, כי אז זה קצת ייראה כמו 10, נכון? אם יש לי 1 ו-0. אבל אנחנו פשוט משתמשים בו כדי להזכיר לנו שכבר היה לנו 10, ספרנו את כל ה-10, אנחנו ב-11. מעולה. אז 11, מה? מה זה 11? איזה סיפור יש לנו עם 11? כוכביה. סיפור של יוסף, נכון? עם החלום? כוכביה. אתם רואים, זוכרים שעשינו בהתחלה עם האלוהינו, השתמשנו בתבנית הזו של הבסדר? את אותה התבנית אנחנו מדמיינים כוכבים מנצנצים בשמיים. יפה, איזה יופי, אריאל, מקסים. מקסים, מקסים. יופי. אז אנחנו עושים עכשיו מ-11 וחוזרים למטה. 11, מי יודע? 11, אני יודעת, 11, כוכביה, 10, דיבריה, 9, ערכי לידה, 8, ימי מילה, 7, ימי שבתה, 6, סדרי משנה, 5, חומשי תורה, 4, אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. מצוין, כל הכבוד. אנחנו עוד שנייה מסיימים, נכון? יש לנו עד 13. ואנחנו עכשיו כבר ב-12. אז היה לנו את העשירייה, והוספנו לה 2, זה כמו 12. 12. מי יודע? 12 מה? שבטים, נכון? שבטיה. 12 שבטיה. 12 שבטיה. מצוין. ו-13 מה זה? 13 מדיה, 13 מידות. 13 מדיה. זוכרים את הבסדר שלנו, שהשתמשנו בו קודם? אז אנחנו עכשיו כאילו מכניסים אותו לכיס דמיוני, כאילו שיש לי פה כיס, ואני מכניסה את האצבע לתוך הכיס, אבל אין לי באמת כיס. אוקיי? זה מדיה, זה מידות. תכונות. 13 מדיה. מצוין, מצוין, מצוין. יופי. אז עכשיו אני רוצה לראות, אם אתם זוכרים, לבחון אתכם קצת, בסדר? מי יודעת או יודע מה אנחנו מסמנים במספר 8? תראו לי. 8. ימי מה? מילה, מצוין. ובמספר 4? מעולה, זה עכשיו כולם זוכרים. אמהות, יפה. ובמספר 6?
שישה מה? סדרי משנה. שישה סדרי משנה. מצוין. ומה יש לנו במספר 10? 10? נכון, דבריה, אבל את זוכרת, סימונה, את יודעת אולי איך לסמן את זה? דבריה. אני רואה שאת אמרת לי, אז הנה, דבריה. 10, דבריה. מצוין. ומה עם 12? 12? יופי, מעיין, שבטיה. שבטיה. ומה עם 13? יופי. אצל מרים אני רואה שממש זוכרים. מדיה. מצוין. ומה יש לנו עוד? אני יודעת. מה לגבי 11? מעולה, אלמה, כוכביה. כוכבים. יופי. ומה עם... מה עוד לא שאלתי? 7. ימי שבתא, מצוין. יופי, אורלי, מעולה. מעולה. אז אנחנו עכשיו נעשה מ-13 עד הסוף, כלומר, חזרה להתחלה, ואחר כך אנחנו נעשה את הכל מההתחלה עד הסוף באמת, אבל אני לא אגיד את כל המילים, או שאני אעצור את הסימנים ואתם תסמנו בלעדיי, ואני רק אשיר. אני אראה מה אתם זוכרים, בסדר? ואני אצטרף. אבל נתחיל מחזרה ביחד של כולנו, גם אני, מ-13. 13, מי יודע? 13, אני יודעת. 13, מי דיה? 12, שבטיה. 11, כוכביה. 10, דבריה. 9, ערכי לידה. 8, ימי מילה. 7, ימי שבתה. 6, סדרי משנה. 5, חומשי תורה. 4, אמהות. 3, אבות. 2, לוחות הברית. 1, אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. מצוינים, מצוינות. יופי. אז עכשיו אנחנו נעשה מההתחלה. אני אשיר, אבל חלק מהסימנים שאתם בטוח בטוח זוכרים, אני לא אסמן ביחד איתכם. אני רק אסתכל עליכם, ואתם תסמנו לבד. בסדר? מוכנים? תעשו כן או כן. זה כן בשפת סימנים. זה נראה קצת כמו טלפון. כך עושים כן. מעולה. אחד מי יודע? יופי, אחד, אני יודע, אחד, אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שניים, מי יודע, שניים, אני יודעת, שני לוחות הברית. אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 3, מי יודע? 3, אני יודע. 3 אבות, 2 לוחות הברית. אחד אלוהינו, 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 אלוהינו,
שבשמיים ובארץ. ארבעה מי יודע, ארבעה אני יודעת, ארבעה אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. חמישה מי יודע, חמישה אני יודע, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. מצוין. שישה מי יודע, שישה אני יודעת, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שבעה מי יודע, שבעה אני יודעת, שבעה ימי שבתה, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שמונה מי יודע, שמונה אני יודע, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתה, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. יופי. תשעה מי יודע, תשעה אני יודעת, תשעה ירחי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתה, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. עשרה מי יודע, עשרה אני יודע, עשרה דיבריה, תשעה ערכי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתה, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. אחד עשר מי יודע, אחד עשר אני יודעת, אחד עשר כוכביה, עשרה דיבריה, תשעה ערכי לידה, שמונה ימי מילה, שבעה ימי שבתה, שישה סדרי משנה, חמישה חומשי תורה, ארבע אמהות, שלושה אבות, שני לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 12 מי יודע, 12
אני יודע, 12 שבטיה, 11 כוכביה, 10 דבריה, 9 ירחי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתה, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, 1 אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. 13, מי יודע? 13, אני יודעת. 13 מדיה, 12 שבטיה, 11 כוכביה, 10 דבריה, 9 ערכי לידה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתה, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 לוחות הברית, אחד אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. כל הכבוד! כפיים לכם! תמחאו לכם כפיים, עוד, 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 עוד. מצוין, מצוין. יפה מאוד. ממש למדתם מצוין, ואתם זוכרים, והיום בערב, אתם תוכלו ללמד את המשפחה, להראות להם את הסימנים שאתם כבר מכירים, וביחד לספור איתם מ-1 עד 13 בשפת סימנים. אז אני רוצה להגיד ממש תודה לכולם שהצטרפתם בבוקר הזה ללמוד, וגם בבקרים שהיו לפני השבוע ושבוע שעבר, והיה ממש מקסים מקסים לפתוח את הבוקר איתכם. ומי שרוצה לשמוע על עוד פעילויות שקורות בבית אביחי בזמן הזה, אז אפשר להירשם לניוזלטר, יש המון אירועים מקסימים במהלך החג, ואתם מוזמנים להיכנס לאתר של בית אביחי ולהתעדכן שם, או באמת לקבל את העדכונים במייל. אני יעלה, יעלה בשפת סימנים, וממש שמחתי מאוד, ותודה רבה לכולם. חג שמח!